טוב, שמענו לצערנו על הילד בן השבע מאשדוד, שהוא נפל כי הורידו את המעקה, כשהיו צריכים להכניס שם, היו צריכים להכניס, עושה שיפוצים, אז הורידו את המעקה כדי להכניס דברים, הוא נפל משם במקומה רביעית אני חושב, לצערנו נפטר הילד הזה, אז היום נדבר בעניין הזה על מצוות מעקה. יש מצווה מהתורה לבנות מעקה לגג של בית של דירה שמשתמשים בו, כדי למנוע סכנה של נפילה ממנו. כתוב בתורה בפרשת כי תצא, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגיך, ולא תשים דמים בביתך כי ייפול הנופל ממנו. ובמדרש חכמים בספרי למדו מהפסוק שהמצווה הזאת היא מחולקת לשניים. היא מורכבת בעצם משני מצוות, ממצוות עשה לבנות המעקה ועשית מעקה לגגיך, וממצוות לא תעשה, שהיא קובעת שכל זמן שהוא מניח את הבית ללא מעקה, לא רק שהוא ביטל מצווה, ביטל מצוות עשה, אלא גם הוא עובר על איסור תורה, שנאמר ולא תשים דמים בביתך. וככה פסק השולחן ערוך וחוסן משפט, בסימן תף חף זין סעיף וב, שכל המניח גגו בלא מעקה ביטל מצוות עשה ועבר על מצוות לא תעשה. והוסיף השולחן ערוך וכתב, והניזר בזה כותב השולחן ערוך שתבוא עליו ברכת טוב. דרך אגב, במצווה הזאת כמובן גם נמשים מחויבות. ובספר שערי צדק הוא העריך והוא כתב שהמצווה הזאת היא אחת מהמצוות החמורות בתורה, והוא כתב, הוא מביא, הוא ציטט את ספר פרי עץ חיים לארי הקדוש, ושם הוא כותב שמי שמבטל מצוות מעקה, כאילו הוא מחזיר את העולם לתוהו ובוהו, כי ייפול השפע הנופל בלא מעצור, והמבטל מצווה זו אין תפילתו נשמעת. ככה מביאים משם הארי הקדוש. גם כותב הרמב״ם, מה לגבי הברכה? אז כותב הרמב״ם שכשהוא בונה מעקה לגג שלו הוא מברך שער כדי שיענו אותה וציוונו לעשות מעקה, ואם פועל יהודי עושה את זה, כי אנחנו לא עושים מעקה, אם אנחנו לא יודעים לעשות מעקה, אז הוא שליח שלך, לכן הוא מברך השער כדי שיענו אותה וציוונו לא לעשות אלא על מצוות מעקה. ובאמת אחד מהראשונים בעל ספר הרוקח כתב שלא צריך לברך בכלל, אולי יש הטעם שלו, כי העניין הוא ולא תשים דמים בביתך ולא מברכים על מצוות לא תעשה, אבל לדעת כל שאר הראשונים צריך לברך, כי היסוד של המצווה הוא נעון וטעוץ דווקא במצוות העשה של ועשית מעקה לגגיך. מה לגבי זמן הברכה? אז בתשובות החתם סופר הוא כתב שיברך את ברכת המעקה לפני גמר הבנייה שלו, זאת אומרת ממש בטפח האחרון שהוא מסיים לבנות, שמה יבנה. מה גובה המעקה? גובה המעקה חייב להיות לפחות 10 טפחים, ואם הוא בנה פחות מזה, הוא לא קיים את המצווה. כמה זה 10 טפחים? אז יש לנו את הגרח נאה, שזה כל טפח הוא 8 סנטים, שזה 80 סנטימטר, ויש לנו את השיטה של החזון איש, שכל טפח זה 10 סנטים, אולי ראוי, היות וזה סכנת נפשות פה, אולי ראוי להדר ולעשות ולהחמיר, כמו השיטה של החזון איש. ולכן רק לפני שהוא מסיים את בניית הטפח העשירי, ככה כותב החתם סופר, אז הוא מברך. אבל לדעת כל שאר הפוסקים, אנחנו יודעים שהם מברכים ועובר לעשייתם. ולכן מיד בעת התחלת בניית המעקה מברכים. כי כל הבנייה שייכת למצווה. אמנם אם בן אדם שכח לברך בהתחלה, כל המצוות, בן אדם אם הוא שוכח לברך, אז כל עוד שהוא עושה את המצווה כמו בהדלקת נרות חנוכה, שכח לברך ועדיין מקיים את המצווה, עדיין יכול לברך, אותו דבר פה במצוות מעקה. כל עוד שהוא עדיין מקיים את המצווה, והוא לא ברך בהתחלה, הוא עדיין יכול לברך. עוד, יש מחלוקת עקרונית לגבי ברכת שהחיינו. לדעת בעלי התוספות, רק על מצוות שיש להם זמן קבוע, מברכים ברכת שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. לכן, לא מברכים שהחיינו על מצוות מעקה, על בניין מעקה, אבל לדעת הרמב״ם, כל מצווה שהיא קניין לאדם, כמו ציצית, כמו תפילין, צריך לברך עליה ברכת שהחיינו, ולכן גם על בניית מעקה צריך לברך שהחיינו. זה שיטת הרמב״ם, אבל כמו אנחנו יודעים לענייני ברכות, ספק ברכות להקל, יש פה מחלוקת ראשונים, לכן ברכת שהחיינו אנחנו לא מברכים. מה יקרה אם בן אדם רוצה להדר ולברך? אז כמו שעושים בחנוכת בית, הוא יכול לקנות פרי חדש, לברך על הפרי חדש הזה ברכת שהחיינו, לברך את ברכתו, ואז מיד לעבור למצוות מעקה. יכול לקנות בגד חדש ולברך על הברכת שהחיינו, לפתור את המצוות מעקה ולעבור מיד למצוות מעקה. מי שרוצה להדר במצווה הזאת, שתבוא עליו ברכת הטוב. המעקה שאנחנו עושים, הוא חייב להיות מספיק חזק, כותב השולחן ערוך, כדי שבן אדם שהוא נשען עליו, הוא לא ייפול. הוא חייב להיות מאוד חזק, כי רק מעקה כזה יכול למנוע את סכנת הנפילה מהגג. ויותר מזה, מעקה שאדם גדול לא יכול להישען עליו בביתך, הוא יותר מועיל מאשר מזיק. למה? כי חושבים שיש פה מעקה, אז הוא בא ונשען עליו, הוא יכול ליפול. אז זה עוד יותר מועיל מאשר מזיק. לכן צריך יותר מזיק מאשר מועיל. סליחה. לכן צריך להקפיד שהמעקה יהיה חזק,
שבשום פנים ואופן כשנשענים עליו, אף אחד חס ושלום לא ייפול. מאותה סיבה דרך אגב, אמרו חכמים שאסור לאדם להניח בתוך הבית שלו סולם רעוע. למה? כי אנשים יגידו, אם הסולם הזה נמצא בתוך הבית, הוא כנראה סולם חזק, יבואו ויפלו וסכנת נפשות. אותו דבר לגבי מכשיר חשמלי מקולקל, שהוא עשוי לסכן את מי שמשתמש בו. כל הדברים האלה, אסור להניח אותם בבית, ומי שמשאיר אותם בבית, הוא עובר על לא תעשה של ולא תשים תמים בביתך. בכל המצוות בתורה יש לנו כלל, מצווה בו יותר מבשלוחו, אפילו בבית מילה, מצווה לאבא למול אדנו, אבל הוא לא ידע, אז הוא אומר למוהל למול אותו. אז הטוב ביותר שהבן אדם בעצמו יקיים את המצווה, ולעניין מעקה פירוש שבעל הבית יבנה את המעקה לגג שלו, והוא יברך את הברכה לפני זה לעשות מעקה. אבל כמו שאומר לנו רב מוישה, מה אנחנו מקצוענים, מה אנחנו יודעים לבנות מעקה, לא יודעים לבנות מעקה, אני חייב לקחת מישהו שיעשה את העבודה הזאת. במקרה הזה, אם פועל יהודי בונה את המעקה, בעל הבית מקיים את המצווה, כי הפועל הזה עובד בשליחות שלו, אבל את ברכת המצווה הוא מפסיד. למה? כי הפועל שבונה את המעקה, הוא זה שצריך לברך על עשיית מעקה. מה אם בכל זאת אני רוצה להרוויח את הברכה? אז מה אני יכול לעשות? אז אני יכול להגיד לפועל, תשמע, בפיניש או בהתחלה, תן לי לעשות משהו. כמו שעושים בעניין של בישול גוי, שעושים ככה שמצטרפים, אותו דבר פה, יגיד לו, תשמע, תן לי את הפיניש, אני לעשות אותה, שאני ככה אצטרף למצווה הזאת, ואז אני יכול לברך, ואז אני יכול לברך בדרך הזה, הוא יכול להשתתף במלאכת הבנייה וגם לברך. אבל, מה קורה אם הפועל הוא לא יהודי? או, אם הפועל הוא גוי, לדעת רוב הפוסקים, רבי עקיבא איגר, המנחת חינוך, המערית אלגזי, בעל הבית לא מקיים את המצווה, הוא לא יכול לברך. כי הגוי הזה לא מחויב, זה שליח שלא בסדר, אבל זה גוי עושה את זה. אמנם, במחנה אפרים, יש שיטה של המחנה אפרים שהוא כותב, שגם אם גוי עושה את המעקה הזה, בעל הבית יכול לברך, אבל רוב הפוסקים לא כותבים ככה, וככה גם כתב הרב עובדיה. הרב עובדיה גם אמר שאם פועל גוי, הוא עושה את המעקה, אוקיי, עשית המעקה, אבל את הברכה אתה לא יכול לברך, אולי אתה כן יכול לעשות כמו שדיברנו לגבי הפועל היהודי, אולי אם אתה תשתתף ותיכנס ותעשה את הפעולה הראשונית או את הפעולה האחרונה, ואתה תהיה חלק מהמצווה, אז אתה תוכל לברך. אבל אם הוא עושה הכל, אז את הברכה כמובן שאי אפשר לברך. עכשיו, הנושא האחרון, מה חייב במעקה? לא כל גג חייב במעקה. ולמרות שכתוב בתורה, ועשית מעקה לגגיך, אז היית אומר כל גג, אבל לא, כתוב ולא תשים דמים בביתך, כי ייפול הנופל ממנו. מה לומדים מפה? שרק גג שרגילים לעלות אבל, עליו, ויש סכנה שיפול ממנו, אז יש מצווה לבנות מעקה, ולכן גגות רעפים שהם משופעים, אף אחד לא עולה עליהם, אין מה לעשות שם. אז שם אין מצוות מעקה, או גם גגות אחרים, גגות אפילו שהם משותחים, אבל לא רגילים לעלות לגגות האלה, אף אחד לא עולה לגג הזה, אף אחד לא מתקרב לשם, ואף אחד לא מתעסק שם. שם אין עניין ואין מצווה לעשות מעקה. אבל אם יש לנו גגות, שאנחנו רגילים לעלות אליהם מדי פעם, ורוצים, לא יודע, כל אחד עושה לו כל מיני דברים בגגות, ורגילים לעלות לשם מדי פעם ופעם, אז חייבים לעשות שם מעקה. וכתב אחידה שאדם שהוא בודק את המעקות שלו תמיד, לראות אם הם טובים מדי פעם, לראות שהם יציבים והכל בסדר, הוא מקיים בזה מצוות עשה ולא תעשה, שלא תשים דמים בביתך. דבר אחד שלא שאלתם, מה לגבי סורגים? שימו לב, לגבי סורגים זה מעניין. לגבי סורגים בחלונות הבית, אין שייכות לעניין המצווה, החיוב, לעשות מעקה. למה? כי בדרך כלל, החיוב לעשות מעקה זה עד לגובה של 10 טפחים. עכשיו תסתכלו את החלונות שלנו בבית, כולם יותר גבוהים מ10 טפחים. כולם יותר גבוהים מ10 טפחים. ולכן, מבחינת מצוות עשה מדאורייתא לעשות מעקה לגבי סורגים, אין לנו מצווה כזאת כי זה מעל 10 טפחים, אבל כמובן שיש לנו משהו אחר. היות ויש לנו פה עניין של סכנת נפשות וילד כן יכול לטפס, אז כן, אנחנו צריכים לעשות סורגים אם זה מסוכן. אבל אין לזה שייכות לגבי מצוות מעקה, כי מעקה שייך רק לדבר שהוא עד לגובה של 10 טפחים.